סטורי טיים על האופנוען החתיך שלי. אימא'לה, שהשם ישמור אותי, יא בבא. אמא, אתם לא מבינים, אני מתקשרת לחברה שלי. ואני אומרת לה, אחותי, את לא מבינה מה היה לי עכשיו. הייתי בתחנת דלק והייתי צריכה שמישהו יחליף לי שמן מים. ואני רואה רק בחורות, וכאילו כולם לא יודעת. ככה. כאילו, כולה שמן. עכשיו, ניסית? לא. למה לא? ככה. Your mom hits you with a Chromebook charger in the back of the head at full speed, max. You try to straighten your motherfucking hair, bitch? It coils back like the Roblox coil sound, bitch. כבר מה לא. בקיצר מפה לשם אני כולי יושבת, מחכה ככה שיבוא איזה גבר. נכנס אופנוען. אמרתי טוב, יאללה. You got me jumping like